אני לא אשכח את הרגע הזה, כשחזרנו הביתה מבית החולים, אחרי שאלי נולד, וגם כשהוא נולד מחדש, אחרי הפציעה. אז קנינו לו כיסא אוכל. היום הבאנו כיסא גלגלים, מיד שרה. וההתרגשות מהצעד הראשון, הפעם זה אפילו יותר מרגש. אנחנו ביד שרה בשיתוף צה"ל מסייעים לאלפי פצועי המלחמה לעבור את תהליך השיקום וההחלמה בבית.